פרויקטים שאני מנהל, יש כבר נכסים מסחריים, בסלע ביתר קיבלנו 1,000 מטר של שטחים מניבים, ברסקו קיבלנו 500 מטר של שטחים מניבים, בפרויקט שלי, בפרויקט גדול ברמת גן, טיפה, הוא כמעט כמו שלכם, יש, כן, 150 משפחות שם, אצלכם יש 155, קיבלנו מהיזם 900 מטר של שטחים מניבים, זה בכלל לא נתון למשא ומתן, אנחנו כופים את זה על היזמים שמשתתפים במכרז, אוקיי? משהו קטן, אני רוצה לבחור... זה לעניין התחזוקה. מה עוד? לוחות זמנים, עוד פעם, הלוואי שיכולתי להגיד לכם, אם הוועדה, אם נעבור את המשוכה הזאת של מהנדס העיר, עוד פעם, אני לא רוצה לקרוא לזה משוכה, כי אני מצפה ממנו שישתף פעולה עם התהליך שהתבצע עד עכשיו, אוקיי? וגם ראש העיר, אני מצפה שראש העיר יורה למהנדס העיר, לא להתחיל עכשיו להחזיר את כולם אחורה שנים, ולהגיד רגע, לא, אדוני, אתה ממשיך מהנקודה שבה קודמך בתפקיד הפסיק, אוקיי? זה נקרא רציפות שלטונית, אז אני מקווה שזה, אני רוצה להאמין שאם הכל עובר, שאם זה יעבור אותו יחסית בסדר, אנחנו לא צריכים יותר משנה מהיום כדי שהתוכנית תיכנס לשלב מאוד מאוד מתקדם, ואז פרסום למכרז יזמים, אוקיי? מכרז יזמים ייקח בערך חודשיים שלושה, אתם שותפים מלאים למכרז הזה, אתם תדעו, כל מי שהגיש את ההצעות, הכל חשוף לפניכם בשקיפות מלאה, ואתם יחד, אני יכול להמליץ, דני איתנו כעורך דין דיירים, גל, שלומי, כל הצוות שלנו יחד איתכם נעבור על ההצעות כשנגיע לשלב הזה, וההחלטה הסופית היא שלכם. אני אוכל להמליץ לכם עם א' יותר טוב, ב' יותר, אם אני אכיר את הגופים שיגישו הצעה, אבל בסוף ההחלטה היא שלכם, ומרגע שנבחר יזם, מרתון חתימות על ההסכם פינוי בינוי, אנחנו מכתיבים את ההסכם פינוי בינוי שאתם תחתמו עליו, לא היזם, דני יחד איתי, יחד עם גל, גל הוא עורך דין גם, עם כל הצוות שלנו, אנחנו נכתיב את התנאים, ובעזרת השם הכל בסדר, אני מעריך שעוד פעם, הרבה מאוד תלוי, אני מדגיש את זה שוב, אני לא עכשיו מנסה לקסטח, יש לי אינטרס כמו כולנו להביא את הפרויקט הזה לביצוע כמה שיותר מהר, כי הבניינים האלה הולכים ומתיישנים, והם לא טובים למגורים, הם מסוכנים, אבל מניסיון מר, ואני מצטער להגיד את זה בצורה הזאת, מניסיון מר שיש לי עם ועדות תכנון, לפעמים הפיגורות השונות בתהליך לא רואות אתכם ממטר, אתם לא מבינים איזה מלחמות יש לי עם האנשים. כי אני אגיד לכם מה, כי השכונה פה נחשבת הכי חלשה והכי לא משתלמת פה. לא נכון. הרמת החיים פה הכי נמוכה שיכולה להיות, אז זה לא משתלם. אבל ככה היה גם... הם לא מכירו אותה כמו במרכז העיר. אמנם אנחנו קרובים לים, נגישים יותר, אבל עדיין, זה לא אין הים. אני מסכים איתך, ומצד שני, רסקו וסלע ביתר היו כמוכם לפני 10 שנים, והיום הם יוצאים לביצוע, ויש לעירייה אינטרס גדול מאוד. ואנחנו נחכה עוד 20 שנה עכשיו. לא, אורית. אז מה הטווח הזמן? מתחם מגור הרבה יותר טוב מהמתחמים של סלע ביתר ורסקו, הוא צמוד ליער חדרה, הוא יותר קרוב לרכבת. דוד שמעוני הולך להיות הציר המרכזי בעיר. מרכז העיר הולך להשתנות לפי דעתי. להפך, אתם הרבה יותר טובים, המצב אצלכם הרבה יותר טוב מהמצב שלהם. יורם, השטח של סמי לוי, זה של השתי דונם שם, ממש לידינו, שכבר התחיל, ששם גידר, אתה רואה? ראית שם את השטח שגידר? כן, זה עוזר לנו לקדם גם את שלנו? זה עוזר גם לקדם את שלנו? קודם כל בוודאי, אם הוא קיבל כבר אישורים והיתרים כבר לפני שנים, על קרקע של 2 דונם, וזה אפילו לא פינוי-בינוי, אז בוודאי, אני לא רואה שום פינוי-בינוי, צריך לקבל עדיפות עליונה בתהליכים האלה, בגלל שאתם מתגוררים בבניינים לא ראויים, הם
עוד פעם, הם לא עמידים ברעידות אדמה, אין ממ"דים, אני לא מחדש לכם כלום, ולכן יש לעירייה ולכל הגורמים האלה אחריות עליונה לקדם את התוכניות האלה כמה שיותר מהר. יחד עם זאת, לצד זאת, אני לא מסתיר מכם שחלק מהפקידות המקצועית לא רואה את החשיבות כמו שאני או כמו שאחרים רואים או כמו שאתם רוצים. הם יש להם את הקצב שלהם, אבל בשביל זה אני וכל הצוות נמצאים כאן כדי לנסות לקצר תהליכים, ואני מקווה שלא נצטרך לערב את ראש העיר בעניין הזה, אבל אם נידרש, אם מהנדס העיר ישים לנו ברקס, אז כולנו ביחד איתכם, כל הנציגות יחד איתי ועם דני, עולים ללשכת ראש העיר ומתיישבים לו ליד הדלת. אין שום בעיה. אין אופציות אחרות. גם אני מוכנה לשבת ליד הדלת. יופי, גם אני אין לי בעיה, שיבוא בעצמו ויראה באיזה דירה אמא שלי חיה. נכון, מי שהיה לפניו יורם יגיד שהוא בכל ישיבה אומר את זה ומציג את זה ומציג את העמדה, אבל לפעמים צריך לשמוע גם את האנשים. בוודאי, שוב, אתם מה שנקרא נציגות הדיירים, כשצריך אני עובד מול מהנדס העיר ומול הוועדה המחוזית, זה כאילו מקצועי, איש מקצוע מול איש מקצוע. אתם הדיירים, מי שחייב לכם דין וחשבון זה ראש העיר, ולכן אם נצטרך ולא תהיה ברירה, אני אבקש מכם לפנות לראש העיר ולהגיד לו, אדוני, לא מתאים, 3 שנים תשתם אותנו בשינויים בלתי פוסקים, עזבו כמה כסף שהוצאתי מכיסי עד עכשיו, זה לא עניינכם, אני לוקח על עצמי את העניין, אבל האנשים האלה צריכים להבין שכל פעם שהם עושים שינוי, שלומי וכל הצוות יושב מחדש שבועות ארוכים כדי להגיש להם את השינויים שהם מבקשים. יש לזה מחיר, לא רק בכסף, בעיקר בזמן, ולכם אין את הזמן הזה. ועל זה אני מתרעם. עכשיו, מה שאני מבקש, אגב, סליחה, אם יש שאלות, אני אשמח. ומה זה אומר דירה קטנה? כמה חדרים זה? לא, זה הדירות הקטנות שאתם תסתכלו על הקומות הראשונות עם האחור הזה באמצע, אלה לא הדירות בשבילכם, אתם במגדלים מלמעלה. הדירות הקטנות, כשתומי דיבר על דירות קטנות, הוועדה המחוזית... כמה חדרים זה דירות, כמה חדרים זה? 2-3 חדרים, אבל זה לא הדירות שמיועדות לכם, ממש לא. אתם מקבלים את הדירות הגדולות יותר, המכרז יקבע בכמה יותר גדולות ממה שיש לכם היום. הדירות הקטנות זה משהו שקופים עלינו מהוועדה המחוזית, 20%, 25% מסך הכל הדירות צריכות להיות דירות קטנות של עד 80 מטר. אבל הן לא רלוונטיות לכם. אנחנו נקבל דירות יותר גדולות בשבילכם. ומתי בוחרים את המכרז עם הקבלנים וזה? כי יש קבלן באמת שהייתי רוצה, לא נראה לי שהוא יתעסק בזה, אבל של מצלאוי, אתה בטח מכיר אותו. אורית, אני מכיר את מצלאוי, תקשיבו. הבנייה שלו, אין כמו הבנייה שלו. אני הייתי בכמה דירות של הקבלנים, ראיתי, אין על המצלאוי. שבירו על הפנים. אני מדברת על מצלאוי במרכז העיר? במרכז, לא, במרכז הארץ? בסוף זה יהיה מכרז שם בין היזמים. אני לא יודעת אם הוא עושה את זה. אז פנה אליי עוד דייר שחמותו גרה בפרויקט, ולא דייר, סליחה, מישהו שחמותו גרה בפרויקט. כשאנחנו מפרסמים את המכרז יזמים, אני פונה לכולם ואני אומר לכם, אם יש יזמים, לא קבלני ביצוע, אורית, יזמים, כמו רוטשטיין, כמו האורה, כמו דן נדל"ן, כמו מצלאוי, שרוצים להשתתף במכרז, תנו לי את האיש קשר, אני מעביר לו את המכרז, ותפדל, שיתמודד. מי שיגיש את ההצעה הטובה ביותר, לוקח. כן, הבנתי, אוקיי. לא, סליחה, תיקון. יורם, ברשותך חשוב פה להסביר שאנשים ידעו שבסוף הדברים יהיו, וזה הכי חשוב, הם יהיו שקופים, הם יהיו ברורים, כולם יקבלו את אותו מכרז ויגישו הצעות, ואנחנו נבחר ונעשה טבלה מסודרת של מה עדיף לנו, ולכל יזם יש את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו, ובסוף ההחלטה תהיה שלכם, עם איזה יזם הולכים, עם ההצעה הכי טובה שאתם תחליטו עליה. רגע, הדירות לצורך העניין ברסקו, הן דירות שהמטראז' שלהם
נמוך, נכון? כמה מטראז' יש שם ברסקו? ברסקו? לא, כן. מה, יש שם דירות קרקע ויש שם דירות שיכון. כן, הדירות הקטנות האלה, הן ממש קטנות, מה, יש כמה, 40 מטר? הדירות שיכון 50 מטר. 50, וכמה הם עתידים לקבל עכשיו? 98. 98 ברוטו? לא, פלדלת. הם 50 מטר פלדלת, הם חוזרים ל-98 מטר פלדלת, פלוס 12 מטר מחסן, פלוס חנייה, סליחה, 12 מטר מרפסת, מחסן וחנייה. עכשיו, אחד הדברים שלמדנו לקח מפרויקטים קודמים, זה שאני מבטל את העניין של 12 מטר מרפסת. מבטל. הווה אומר, הממוצע של שטח המרפסות בפרויקט, זה מה שאתם גם תקבלו. השתרשה איזה נורמה או איזה דעה, שהדיירים צריכים לקבל רק 12 מטר מרפסת, ואני אומר, סליחה, אם היזם עכשיו ימכור את הדירות הנוספות שלו עם 15 או 18 מטר מרפסת, למה שאתם לא תהנו מהממוצע הזה? ולכן אנחנו באים ואנחנו במכרז קובעים, לא קובעים שטח מינימלי למרפסת של 12 מטר כמו שהיה במקומות אחרים, בכל הפרויקטים למעשה. אנחנו אומרים לו, מה שיהיה בממוצע יהיה 15 מטר, אנחנו נדע מה הממוצע, כי האדריכל שלנו הוא שלומי. אז אם הממוצע יהיה 15 מטר, זה מה שאתם תקבלו. אם הממוצע יהיה 18, זה מה שאתם תקבלו. יש סטנדרט של גם חדרים, לגבי חדרים, גודל חדרים. פשוט... לא, אני דיברתי על המרפסות, אורית. הדירות הפנימיות, גם סלון וגם חדרי שינה, הם יותר גדולים מהבנייה מהאורה או כל קבלן אחר. בסדר גמור. זה באמת חשוב, החדרים, השטח שלהם יותר גדול, לא יודעת, הבנייה של המצלב היא ממש טובה. גם על הכלים סניטריים של הכיור וברזים, אפילו שנגיד, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו להשקיע בברז, עכשיו להוציא כסף, ומה שנותן קבלן לא ייתן ב2 שקל, דוגמה. הוא נותן את האינסטלציה כמו שצריך. את צודקת, המטבח סטנדרטי ברמה גבוהה. שבירו, לעומת חברה שלי קנתה דירה של הגרלה, נתנו לה מקרטון את אבל את מדברת, אורית, שנייה. אורית, את מדברת, מי שבהגרלה זה מחיר למשתכן, אנשים קונים, מקבלים את הדירות במאות אלפי שקלים פחות ממחיר השוק, זה שונה לגמרי. זה נכון, אבל אם אתה אומרת, אני לא רוצה את המטבח שלכם, אני נותנת... אז יש סיכוי, אורית, אז יש סיכוי, אני יכול להגיד לכם... ואם אין לי כסף עכשיו להוציא על מטבח מעבר לסטנדרט, שלא יהיה לי זבל. קצת מערבת פרויקטים, במקרה הזה אנחנו ניגש, יהיה מפרט מינימום, ויהיה סטנדרט גבוה שאנחנו נדרוש, ויהיה אפשרות בפנים גם לעשות שינויים פנימיים בתוך הדירות שלכם. בסדר, זה קצת מוקדם, אבל זה לא עובד כמו שאת קונה עכשיו מקבלן שאין לך דירה. פה את נותנת את הדירה שלך ומקבלת את האפשרות לעשות בפנים הרבה, והוא לא יבנה בסטנדרט אחר לאחרים, שהוא יותר גבוה מהסטנדרט שלכם. אלא אם כן זה דירת פנטהאוז. אני יכול גם להגיד לכם, דני, צודק לגמרי, אני יכול להגיד לכם שברסקו, קיבלנו עבור הדיירים זיכוי מטבח של 30,000 שקל. עכשיו, מי שרוצה לקנות מטבח ב100,000, הכל בסדר, אני לא אתווכח איתו, זה הכסף שלכם. זה נכון, ברור, אבל זהו, אבל זיכוי של 30,000, שנייה, אורית, זיכוי של 30,000, זה זיכוי שאפילו בתל אביב לא מקבלים. ברור, אוקיי. אז את צודקת, אנחנו ניתן על זה את הדעת, כמו... יש סטנדרט כאילו ויש סטנדרט. לא, אנחנו נתעקש על סטנדרט גבוה ועל זיכויים גבוהים. קבלן שנותנים את הכי מינימום, הכי כאילו סתם כזה. לא אצלנו, אורית, אין אצלנו מינימום, אין חיה כזאת בפרויקטים שלי, אין. לא אכפת לי לקבל סטנדרט, אני לא עכשיו... הורסים לי את הבית, זה לא שאני עכשיו גרה בארמון ואני הולכת לקבל, זה לא. לא, למה? למה? את זכאית לקבל. הסטנדרט המינימלי, אבל שיהיה טוב, כאילו. אין לי כסף עכשיו
להשקיע אורית, זה לא מינימלי, זה יהיה לך מקסימלי כמו יתר הדיירים בבניין. רגע, אם אתה מעוניין להשקיע עוד כסף, אורית, שנייה, תני לאחרים בבקשה. אם אתה מעוניין להרחיב את הדירה בעוד חדר ולשלם כסף, זה גם משהו אפשרי? בוודאי, בוודאי, אנחנו בדיוק הולכים לעבור את התהליך הזה בסלע ביתר, כל הדיירים שופצו לדירות שלהם, המיועדות, לפי קומות ושטחים וכו'. רגע, אפשר אורית, תני לי בבקשה, ועוד שבועיים, עוד שבועיים בערך אנחנו מתחילים הליך שדרוגים שינמוכים, שזה אומר שאנחנו מקבלים מחירון מהיזמים, המחירון בהנחה, אוקיי? יש מחירון בהנחה, כל מי שרוצה לשדרג את הדירה שלו, ואומר לעלות בקומות, להגדיל את השטח שלה, ודברים דומים, יכול לעשות את זה, והוא מקבל הנחה על ההפרש בין הדירה שלו, בין הדירה שהוא היה אמור לקבל, לבין הדירה שהוא רוצה. ומתי, באיזה שלב זה קורה? אחרי ששיבצנו את כל הדיירים לדירות התמורה שלהם, אוקיי? אז אנחנו פותחים את תקופת שדרוגים שנמוכים, באותו האופן, מי שרוצה לרדת בקומות, או לרדת בשטח ולקבל כסף ביד, גם יכול לעשות את זה. ולעבור כתובת, לא לחכות לדירה שתפנה פה, לעבור לקבל בעניין הזה, אוקיי, תודה, שאלה טובה. ככל, יש מה שנקרא בחוק הטבת קשיש, מי שהיה בן 70 וגר בפרויקט, שימו לב, גר במתחם עצמו, לפחות שנתיים אחרונות לפני חתימת ההסכם פינוי-בינוי הראשון, והיה לפחות בן 70, זכאי לקבל את שווי הדירה החדשה ביד, וללכת לקנות מחוץ לפרויקט. אוקיי? זה נקרא הטבת קשיש. יש על זה הפחתה. מאותו קבלן, נגיד, אני עובדת למשל בפתח תקווה, מאותו קבלן, אם הוא יהיה בפתח תקווה, לקחת את הדירה הזאת בפתח תקווה. כן, אני תלוי, עוד פעם, אורית, אני אומר את זה רק במסגרת הטבת קשיש הדבר הזה, כי אם לא יש לזה מיסוי גבוה. לא, יכול להיות, לפעמים מסתדרים אם רשות המיסים נותנת אישור שאת מוותרת על הדירה, או אמא שלך מוותרת על הדירה בפרויקט, ומקבלת בפרויקט אחר של אותו יזם דירה בשווי דומה, ורשות המיסים מאשרת את זה, שימי לב, יש פה עניין של מיסוי. אבל זה רק יורם, ברשותך, זה רק בהטבת קשיש. זה אחד מהאפשרויות, כשאתה קשיש, יש לך כמה אפשרויות. לדעתי זה אמא שלי גרה פה בדירה הזו 30 ומשהו שנה. כמה לא, אין בעיה, אם היא זכאית, זה אחת האפשרויות שצריכים להציע. סוף חודש 74. יופי, אז היא זכאית. הטבת קשיש מאפשרת או קבלת הכסף בתמורה, או קבלת דירה אחרת בפרויקט שלה, באחד מהפרויקטים של היזם בשווה ערך, בסדר, או כמובן... אני מניחה במרכז הארץ הדירות יותר יקרות, לא כמו פה. אז לא תקבלי יותר, את תקבלי את שווי הדירה, ויכול להיות שתצטרכי להוסיף. אבל אם הדירה שלך תהיה שווה 2 מיליון שקל, סתם דוגמה, הדירה של אמא, תהיה שווה 2 מיליון שקל, דוגמה, בעת ביצוע הפרויקט, או לפני הפינוי, אז זה מה שתקבלי ביד, פחות או יותר, אוקיי? די להערכתך יש צירי זמן באמת של המכרז אז אני אומר, עכשיו, אני חוזר ללוחות זמנים, אם הכל עובר בסדר, אני מעריך שסדר של שנה, גג שנה וחצי, אנחנו כבר בתוך מכרז יזמים. בסדר? זה הלוז, ועוד פעם, יש לנו פה את דני, יש לנו, אם חלילה נידרש לפעול משפטית מול הוועדה המחוזית, כי הם מבקשים מאיתנו דברים שלא כתובים בחוק, אז נעשה את זה. שוב, אנחנו ננסה לעבור את הכל בטוב, כי תמיד עדיף בהסכמה ולא במלחמות, אבל להגיד לכם שהפרויקטים האחרים שלי עברו חלק, לא, הם הגיעו לאן שהם הגיעו באמצעות מלחמות. לצערי, כי הפקידים לא תמיד מבינים את חשיבות העניין הזה. זה לא קשור רק לפרויקטים שלך, זה כל המצב התכנוני בארץ. ההליך הבירוקרטי מאוד וקשה, ובכלל לא משהו אובייקטיבי. תבדקו תוכניות אחרות בחדרה, כמה זמן לוקח להם. תבדקו תוכניות אחרות בגוש דן, בנתניה, לא משנה איפה בארץ. אין דבר כזה תוכנית, הקו והצרה.
היו לי שני פרויקטים בחיפה שנאלצתי לנטוש, בגלל ראש העיר הקודם וראש העיר שהייתה. זה לא מעניין אותם. לא מעניין אותם ולא אכפת להם מלחמה, טילים, חלילה רעידות אדמה. כאילו, אבל עזבו. תנו לי את התסכול שלי, אני יודע לכוון למקומות הנכונים. יכול להיות שנצטרך אתכם מול ראש העיר, אני אעדכן אתכם. מה שהכי חשוב כרגע, אתם תקבלו טופס לחתימה דיגיטלית, שבעצם אתם תאשרו בבקשה, אחרת אנחנו לא יכולים להמשיך, תאשרו בחתימתכם את המשך ההתקשרות בינינו, וכדי שנוכל להמשיך לשלבים הבאים. בסדר? בסדר, כן. עוד שאלות חברים? יש דירות גן שם בפרויקט? לעתה אין לנו דירות גן, אז אתם יכולים להוריד את הדיון הזה, ואני גם אסביר למה. אוקיי, אנחנו בעצם בכל החזית כלפי רחוב דוד שמעוני, אנחנו מחויבים בחזית מסחרית. אוקיי, גם הוועדה רוצה את זה, גם זה טוב להתכנות הכלכלית של הפרויקט, גם זה חלק מהעקרונות התכנון של כל רחוב דוד שמעוני, זה משהו שהוא בלתי נמנע ברמה התכנונית. כלפי החזיתות הצידיות ורחוב החסידה, יש לנו שם את הכניסות ללובעים, יש לנו שם שטחי שירות, דברים שקשורים לפינוי אשפה, וכן הלאה וכן הלאה. ומכיוון שבעצם הכניסות למרתפי חנייה, שתחשבו שזה כמות מאוד גדולה של רכבים, אז צריך כמה כניסות למרתפי חנייה, ואי לכך ובהתאם לזאת, בעצם לא מתאפשר הנושא של תכנון דירת גן, וללא קשר אני יכול להגיד לכם שתכנונית ברבי קומות, במגדלים שיש בהם מסחר, דירת גן היא לא בעצם הפרודקט האיכותי כתוצאה מכל העמולה וההתרחשות שקורית סביב הבלוק. בעצם דווקא בפרויקטים כאלו העלייה לגובה היא הדבר האיכותי יותר. אוקיי, להבדיל מבניינים קטנים שאין בהם מסחר וכן הלאה. אז אני מקווה שהצלחתי גם להסביר וגם בסופו של דבר כרגע זאת התוצאה התכנונית. אז אורית, סליחה שאנחנו מאכזבים אותך, אבל בואו, אלה צרות של השירים. יש לי גם שאלה ברשותכם אם אפשר. כן, בבקשה. אפשר שאלה קטנה? כן, בוודאי. שמעתי, לא יודע אם זה נכון, שיש כל מיני מנגנונים של פטור מארנונה לאיקס שנים, שמשלם הקבלן, אתה יכול, אם דיברת על זה, לא, החוק קובע בהסכמת הרשות המקומית. שימו לב, כאילו, אני לא יודע מי החוכמים בכנסת, שהעבירו חוק שאומר ככה, 4 שנים, שנה ראשונה הנחה של 75%, רק על ההפרש שטח, אם נניח יש לכם, אתם מפנים דירת 60 מטר, דוגמה, ומקבלים דירת 100 מטר, אוקיי? על ההפרש בשטח, הנחה בשנה הראשונה 75%, בשנה השנייה 50%, בשנה השלישית 25%, ולא זוכר מה בשנה הרביעית, אבל כפוף להסכמת הרשות המקומית. כלומר, אם ראש העיר זה ראש העיר, אם מועצת העיר בעצם צריכים לאשר הנחה חריגה כזאת, לא מסכימים, אז אי אפשר להפעיל את ההנחה הזו. אבל כן, אתה צודק, כשנגיע לשלב הזה, אנחנו נפנה יחד לראש העיר, ונבקש ממנו לממש את הזה. זה שעכשיו אתם מקבלים דירות יותר גדולות, זה לא אומר שעכשיו יש לכם, קיבלתם משכורת יותר גדולה, ואתם יכולים לשלם ארנונה יותר גדולה. יותר גבוהה. אין מנגנון. אבל אל תבנו על זה, הרשויות בדרך כלל לא מאשרות. כן, תיארתי לעצמי שזה לא... אין אלמנט כזה שהקבלן, זה מה ששמעתי, יכול להיות שאני ממש טועה, סליחה, אבל שמעתי שהקבלן מסבסד, שזה כאילו סבסוד של הקבלן. לא את הארנונה, אנחנו דיברנו קודם, לא את הארנונה, אולי הצטרפת מאוחר, דיברנו על התחזוקה, על דמי הניהול, בוודאי. אני לא זוכר, לא יודע מי, אני ממש בקצרה, כי הסברתי את זה בפירוט קודם, בכל הפרויקטים שלי, יש קרן תחזוקה שמבוססת על נכס מניב, ואומר אנחנו מקבלים שטחים מסחריים, בדרך כלל זה שטחים מסחריים, מהיזם במסגרת המכרז, דמי ההשכרה, ההכנסות מהשכרת השטח המניב הזה, מופנות בלעדית לתמוך ולסבסד בצורה מאוד מאוד עמוקה את דמי הניהול שלכם במצב החדש, אוקיי? אבל שימו לב, רק מי שחוזר לגור בבניין החדש, הקרן תחזוקה לא מיועדת לתמוך
ולסבסד דמי ניהול למי שיזכיר מכם את הדירה, אוקיי? כל עוד אתם או בן משפחה מדרגה ראשונה חוזרים לגור בבניין החדש, דמי הניהול יסובסדו באופן עמוק, מתוך הקרן תחזוקה הזו. זה בעצם תשלומי הוועד שהיום נגבים בחלק מהבניינים, נכון? יפה, ובפרויקטים כאלה, בהתאם למה נקבע דמי הניהול עבור כל דירה, סתם לידע כללי? בדרך כלל שטח וגובה. יש מנגנונים משתנים, המון תלוי בכמה מרתפים. הוא דיבר על כמה לוקחים, אני חושב. בדרך כלל זה קוסט פלוס 15%, משהו כזה. זאת אומרת, העלויות שדורשות את התפעול, פלוס 15%, את זה מחלקים כל אחד לפי השטח היחסי שלו. אוקיי, יש מנגנונים, זה חלק מהמכרז שיבוצע אחר כך, אלוהים גדול, אבל כשנגיע לשם, אנחנו גם נהיה מעורבים בבחירת חברת הניהול, אוקיי? אבל בדרך כלל מי שגבוה יותר, צורך יותר חשמל של המעליות, שטח יותר גדול. אגב, אני לא בטוח ששטח יותר גדול, כן, בדרך כלל שטח יותר גדול אומר יותר נפשות, יותר השפעה, יותר שימוש במעליות. בקיצור, יש פה איזושהי נוסחה שאני מודה, לא יודע אותה עד הסוף. בואו, נגיע לשם, אבל הרעיון הוא שתהיה תמיכה משמעותית מאוד בדמי הניהול השוטפים. העיקר שנתקדם עם האישורים, זה הכי חשוב. אני מסכים איתך. לא, אלה דברים שהם שאלות לגיטימיות ואנחנו מטפלים בהם. כן, ושאלה, ואם אין לנו רכב במשפחה, תזכירו את החנייה שלך. ואפשר במקום חנייה לקבל חדר? לעשות שדרוג של הדירה? אז נגיע לחלק הזה, לדעתי יהיו מספיק קופצים, אורית, לא, אני אסביר, לדעתי יהיו מספיק קופצים שאת תמכרי לאחד הדיירים האחרים את החנייה, ועם הכסף הזה תשדרגי את הדירה, במסגרת המנגנון שדרוגים שלמוחים שיש לכם. אז לא מול הקבלן, אלא מול למכור באופן פרטי לאחד הדיירים האחרים, אני בטוח שיעמדו בתור כדי לקנות ממך את החנייה. כן, בסדר. שתי מילים. בבקשה, גל. כן, אני גל, נעים מאוד בצוות, חלק מהצוות יחד עם יורם, שלומי ודני, כל שאר הצוות הגדול מאוד שמוביל את הפרויקט הזה. רק רוצה להגיד לכם במשפט אחד שיש את הטלפון שלי בקבוצת וואטסאפ, אני חבר בקבוצה. אם יש לכל אחד מכם שאלה לאחר הפגישה הזאת, בהמשך, על לוחות הזמנים, כל דבר, תרגישו בנוח לדבר איתי, עם יורם, מי שאתם רוצים, אני זמין עבורכם. התפקיד שלי בפרויקט יחד עם יורם, זה תפקיד משולב, זה לדאוג, להסיר את כל החסמים ולקדם את הפרויקט הזה הכי מהר שיש, כדי שתוכלו ליהנות מהדירות החדשות, מהבניין החדש, מאיכות חיים ברמת חיים גבוהה יותר. אז אנחנו נעשה את כל מה שאנחנו יכולים, לא יהיה אבן שלא נהפוך כדי להגשים את היעד הזה, את המטרה הזאת, ותודה על האמון בנו עד עכשיו ומעכשיו הלאה, ושוב, תרגישו בנוח ליצור קשר כל הזמן, אני זמין בנייד. תודה. אנחנו היום הרבה דיברנו באמת גם בעיקר על העניין של הזמנים, כמה זמן ייקח, אבל מבחינת אחוזים, מה אחוז הצלחה באמת שהפרויקט הזה יצא לפועל? תסתכל מהצד השני של הכביש, אני לא עוזב את הפרויקט עד שיוצא לביצוע. תסתכל, רסקו וסלע ביתר יוצאים לביצוע בשנה הקרובה. אני לא עוזב פרויקטים, אני כמו, סליחה על הדימוי, כמו בולדוג, נוגס ולא עוזב. ומה זה הגדר ששמו ליד תחנת רכבת? שם מתחילים כבר משהו, ברשותכם, אני חייב ללכת, אז אני אומר בהצלחה. תודה, דני, תודה. אורית, אני לא יודע אם תצלמו לי את הגדר, אם תצלמי לי את הגדר, אני אוכל להגיד לך אם זה קשור אלינו או לרכבת באיזושהי צורה. בסדר, חברים, תקבלו בוואטסאפ או באימיילים, תקבלו בוואטסאפ או באימיילים מיוסי נדמה לי או ממני או מגל, לא משנה כרגע, טופס לחתימה דיגיטלית, הסכמת הנציגות להעריך את ההתקשרות בינינו כדי להתקדם לשלב הבא. כן, אין בעיה, תשלחו נכתום, אין בעיה. תודה. אנחנו זמינים, שוב, גם אם אנחנו מסיימים עכשיו את הזום, הכל טוב, אנחנו זמינים בקבוצה של הנציגות, אז מה שצריך. אין בעיה. תודה רבה לכל הצוות, תודה, כל טוב.